ערב טוב, ברוכים הבאים לעיר פתח תקווה. אצטדיון המושבה, מחזור שישי בליגת הבורסה לניירות ערך, הפועל רעננה מארחת את הפועל תל אביב, וביום דרמטי במיוחד בחדשות, בספורט העולמי, גם באנגליה, גם ביוון, אנחנו מצפים לעוד דרמה קטנה, אולי גדולה, שתתרחש כאן מאחורינו על הדשא. קרן רביעית לרעננה, הכדור הזה עולה, מי נוגח? נגיחה של רעננה, וזה 1-0! עידו לוי! חופר עוד קצת בתוך הבור שבו נמצא ניסו אביטן, ורעננה עם יתרון מוצדק עולה לראש, עם הראש של עידו לוי. הנה הזדמנות של הפועל תל אביב, ושנפלא בתוך הרחבה, זה צריך להסתיים בשער, אבל עצירה ממש על הקו, ובהפועל תל אביב שוב באים בטענות לליבה, האם היה כאן פנדל או לא, ניסו אביטן אומר, היה והיה, ואני ראיתי, והוא לא נפל סתם. הגיעה של עמית כהן בפירסמן, שוב מסתכל על הרגליים, תסתכלו בבקשה על הרגליים. לא, אני חושב שרגל ימין של פירסמן פוגעת ברגל שמאל של פירסמן. יש פנדל. יש פנדל לזכות הפועל תל אביב. לא מסתכל ניסו אביטן, לא מרים את הראש, רק מסדר את הג'ל. קמרה מול אסף צור, קמרה מטעה וכובש 1-1. ניסו, אתה יכול לנשום בינתיים. המעקה הציל אותו, וגם קמרה וגם עבר. טוב, בוא נדבר מקצועי. אסף, שני חילופים, כן. אחד כפוי כנראה של מנחם קורצקי, בוא נהיה קודם כל עם ההתקפה של פירסמן. הרחקה לא טובה. אינברום וגרמה, 2-1! עכשיו קורצקי באמת כועס. עכשיו הפועל תל אביב ביתרון, גרמה עם השני, 2-1 להפועל תל אביב. הנה ההזדמנות עכשיו של קייס גן, הם צריכים לסור את זה שמאלה, מאוחר מדי. עוד כדור לאמצע, עובר את אנסה. 5 שחקנים של רעננה, ו-2-2! ארשיד חוגג, מתחבק עם תומר וקורצקי, אומר, מה? היה שער? מי? 2-2? טוב. אוי, הפועל, הפועל, הפועל תל אביב. המשחק הדרמטי הזה מסתיים לו. 2-2 בין הפועל רעננה להפועל תל אביב. ולמצב של הפועל תל אביב היו קוראים ביידיש, אוי, אברוך.